שלום, שמי רן דביר, מפתח המכשיר שאתם רואים לפניכם, מכלול תאורה שנקרא וקסן מבית וקה טכנולוגיות. תפקידו של המכשיר הזה, או מטרת הפיתוח שלו, היא לאפשר לנו לגדל צמחייה מכל סוג ומכל גודל, בכל מקום בבית או במשרד, איפה שבדרך כלל כיום אנחנו לא יכולים לגדל בגלל מחסור באור שמש. כולנו מכירים את התופעה המוכרת, שאנחנו קונים עציץ, מכניסים אותו הביתה או למשרד, אחרי שבועיים, 3 חודש, העלים מתחילים לקמוש, העציץ לא נראה טוב והולך ומתכווץ, בגלל שאינו מקבל מספיק אור שמש, ואינו יכול לבצע את תהליך הפוטוסינתזה הדרוש לצמחים, כדי לגדול ולבצע את התהליכים שלהם. על ידי מנורת לד חכמה שנמצאת במכשיר הזה, עם הערה בספקטרום מסוים שהצמחים צריכים לתהליך הפוטוסינתזה, אנחנו יכולים לתת הערה אפקטיבית לצמח, להמשיך להתפתח ולגדול, במינימום צריכת חשמל. כלומר, המכשיר הזה למעשה פועל על הספק של 7 ואט. אנחנו לא מרגישים בכלל את הצריכה הזאת בחשבון החשמל, למרות שהוא מתוכן לעבוד 12 עד 16 שעות ביממה. המכשיר, כמו שאתם רואים, דקורטיבי, משתלב גם בבית, גם בסלון, גם במשרד. יש לו בקר, טיימר, שניתן לתכנת בקלות על ידי 3 כפתורים, ואנחנו יכולים לקבוע את הימים ואת השעות שהמכשיר יעבוד, ואפילו לחכות את מחזור השמש בטבע. אנחנו יכולים להחליט שהלילה למעשה זה יום ולהאיר בלילה, וביום לא להאיר, וההפך, איך שאנחנו רוצים, אבל יכולים לתת לצמח את המינימום 12 שעות אור ויותר שהוא צריך כדי לגדול. המכשיר הזה יודע בין היתר, יש לו חיישן פוטואלקטרי, יודע להפסיק את התאורה כאשר נכנס אור שמש מספיק מחלון או ממקור חיצוני כדי לחסוך באנרגיה. הוא יודע להתכוונן לכל גודל של צמח בין 30 סנטימטר ועד 2 מטר גובה, על ידי משיכה פשוטה של אמות המתכוונן, ועל ידי משחק בצוואר הגמיש אנחנו יכולים להתאים את המכשיר לכל צמח מכל גודל, ולהציב עליו את המכשיר בצורה קרובה, כך שהאפקטיביות של התאורה תהיה מקסימלית, ולגדול ביחד עם הגדילה של הצמח. בשיטה הזאת הצמחים ממשיכים להתפתח, נראים יפה, והמנורה, כמו שאתם רואים, משתלבת יפה בחלל, בצמח, ואפילו ניתנת לניוד בין מספר צמחים אם היינו רוצים לעשות את זה, אבל למעשה ברגע שאנחנו מתכנתים את המכשיר פעם אחת, איננו צריכים לחזור יותר לגעת בו. ואם אנחנו מגדל מקצועי שרוצה גם לדמות אורך יום לפריחה או אורך יום לתהליכים פיזיולוגיים אחרים של הצמח, אנחנו יכולים לשנות את אורך ההערה, משך ההערה, וכמובן יש לנו גם מספר מנורות ליעדים שונים ולצמחים שונים שנותנים עוצמות בספקטרום מסוים למגדל המקצועי. אנו זקוקים לעזרתכם כדי לצאת עם סדרת הייצור הראשונה של 1,000 היחידות הראשונות, שכבר נמצאת בגמר פיתוח ולקראת ייצור. אנחנו זקוקים לעזרתכם כדי להשלים את התהליך, לצאת לייצור ולאפשר לכולנו לגדל צמחייה בריאה, יפה ודקורטיבית בתוך הבית, ולשפר את רמת איכות החיים והאקולוגיה של כולנו. בתמורה לסכום מסוים כפי שמוגדר באתר, שהוא סכום מבצע, אנו נשלח לביתו של התורם מכשיר ארוז באריזה מקורית, ספר הוראות הדרכה ואחריות לשנה, כמובן גם תמיכה טלפונית ותמיכה טכנית במידה והיא יזדקק לה.
מצפים לשיתוף פעולה שלכם ושיהיה לכולנו שבוע טוב וצמחייה נאה ובריאה.